היי, התחלתי פעמיים לכתוב על איילת שקד ופעמיים נמחק לי. אז מאחר ואין לי סבלנות לכתוב פעם שלישית, החלטתי שאני אעלה את המפה שלה, אם זה בזה שאני מדברת ילך יותר מהר ולא יהיה לי גם שגיאות כתיב. אז איילת שקד היום בת 45, היא נולדה היום ב-76, 1976. אם אני מחשבת את המפת לידה של, את המפה הנומרולוגית שלה, אז היא נמצאת, נכנסת לשנה 8, שנה מאוד חזקה, שנה של שבתאי. שבתאי, סבא מפה נמצא ב-27 סרטן, פה בבית 12, ובמעלה של, במעלה של תאומים. מעלה של תאומים זה הבית של, של הכנסת. זאת אומרת, היא עדיין מסתתרת כביכול, לומר ככה, כי השבתאי שלה בבית 12, אבל היא מאוד מאוד דומיננטית. עכשיו, אין לי שעת לידה, אבל המפה הזאת מחושבת לפי כל מיני אירועים בחיים שלה, וגם דיברתי נדמה לי או עם חיים או עם פנינה והגענו למסקנה שזאת המפה שלה. היא נשואה לטייס פנטום, מבין מזל דלי, וטייסים נשלטים על ידי מזל דלי, לכן שמתי את הבית שבע שלה במזל דלי. עכשיו מה שיותר מעניין, שיש לה סטליום בשור, אתם רואים פה ארבע כוכבים, שלוש כוכבים וזנב דרקון ב-MC שלה, כאילו בקריירה שלה, והראש דרקון שלה נמצא צמוד לזנב דרקון של המדינה. הגלגל החיצוני זה הגלגל של המדינה, אתם רואים כאן כתוב 14 למאי 48, אז הגלגל החיצוני זה הגלגל של המדינה והגלגל הפנימי זה המפת הלידה שלה. זאת אומרת שאם ראש דרקון שלה נמצא על הזנב של המדינה, זה אומר שיש קשר קרמטי בין, בינה בין המדינה מגלגולים קודמים. עכשיו אני חיפשתי למי עוד יש את המיקום הזה, ראש דרקון ב-12 עקרב, ולא תאמינו, מצאתי את איתמר בן גביר, את תמר זנדברג ואת מרלן דיטריך. מי לא זוכר את מרלן דיטריך, איזה יפה היא הייתה וכמה גברים היא שיגעה בחיים שלה. אז ככה גם איילת שקד משגעת הרבה גברים, ביודעים או לא ביודעין, אבל הרבה גברים חושבים שהיא סקסית והיא יפה והיא ככה וככה. אני לא חושבת, אבל בסדר, אני מסתכלת על זה בעיניים אחרות. בכל מקרה היא משגעת הרבה אנשים סביבה, גם מבחינה פיזית וגם מבחינה מנטלית, היא בחורה מאוד מאוד חכמה. עכשיו, חוץ מזה, עם כל הנתונים האלה שהיא קשורה למדינה ויש לה כוכב סטליום בשור שנותן לה הרבה הרבה חוזק, היא נולדה בליקוי, בליקוי חמה שהיה ב-9 מעלות בשור. זה הנקודה השחורה הזאת, וזה גם כן מראה שהיא בעוד שנתיים שהיא תיכנס לשנה אחת שלה מבחינה נומרולוגית, היא יכולה להגיע להנהגה יותר גבוהה, אפילו להיות ראש ממשלה. עכשיו מה שעוד מעניין, אתם לא יודעים, לא יודעת אם אתם זוכרים, שהירח של בנט גם נמצא במזל אריה וגם הירח שלה, לכן הם התחרות הזאת ביניהם, מי יוביל, מי קובע, מי יגיד, מי ממו, בינתיים היא נותנת לבנט ראשוניות, אבל בהחלט זה הולך וישתנה. אז זה מה שרציתי להגיד ולהעיר, ואני אעלה את המפה הזאת, ואתם תרצו, תשמעו את מה שחשבתי. אז שבת שלום.